נקרא לדניאל גבריאל. אוקיי, אתה רוצה לתת כמה אקורדים ככה שיכנס, שהוא ייכנס בכיף? ובאמת, מה שיפה גם אם אתה שם לב, כמה סגנונות מלא אנחנו... מלא סגנונות, כן. אנחנו יודעים, באמת זה הייחוד שלנו גם, שאנחנו יודעים גם לקחת את כל אמן, לא משנה מה הסגנון שלו, לתת לו את הווייב הנכון, את ההפקה הנכונה, ולהוציא את הסגנון המדויק שלו, וגם להנחות אותו איך להתקדם עם זה. ועכשיו, קבלו את דניאל גבריאל. מה נשמע, ידידי? שלום, חבר. איזה כיף שבאת. תודה. אני, האמת, יש לי קבוצה בפייסבוק של מוזיקה, ואתה כל הזמן מפרסם אצלי. אה, באמת? אז כן. אז אני מתנצל. אוהב אותך. אה, תודה. אוהבים אותך מאוד. תקשיב רגע, אני רוצה להגיד לך שאני פעם ראשונה פוגש אותך, אבל אתה נראה לי רוחניקי כזה, כאילו אתה בן אדם שאתה מאוד כאילו שלב. אני צודק או לא? כאילו יש לך שלוות נפש כזאת. עד שהוא מתעצבן. כל אחד שם מסכה ותחפושת על עצמו. לא, אין מצב. אז ספר לנו קצת על עצמך, חוץ מהקבוצה המדהימה שלך. אני מדריך טיולים, מוזיקאי. כן. עכשיו במהלך הקורונה הוצאתי שני ספרים. כן. ושלושה דיסקים כאלה, בוטלג מחתרתי. ואני גם אבא של עמנואל חי. מזל טוב, מזל טוב. תודה. איזה יופי, עמנואל חי, שני שמות. זה חשוב, תדע לך. גם אני דניאל גבריאל. זה יפה. אני לבן שלי, אני קראתי תום אביב. יפה. במקרה. מה זה, כמו השף, לא? לא, אתה לא מבין מה קרה. אה, קודם? לא ידעתי בכלל שיש שף כזה. אשתי אהבה מאוד את השם תום באנגלית, כמו תום קרוז, בסדר? אז וואלה נולד, באנו בברית, קראנו לו תום, לא חשבנו יותר מדי, אז באנו לרב, הוא אומר לי, איך תום, אתה יודע, אמרנו, תת וו מם סופית, עם תת. אוקיי, הוא אומר, אבל תקשיב, אנחנו צריכים משהו פה ביהדות, שיתקשר וזה, אז אמרנו, מה עושים? אמרנו, יאללה, סבתא שלי זיכרונה לברכה, אביבה, בוא נקרא לו אביב. ואז יצא במקרה טוב אביב, אמרנו, יש שף כזה. אז ככה יצא תום אביב. יפה, אז למה נקשיב ולמה נאזין פה? אני אגיד לך מה, אחד מהשירים שאני הכי מתגאה בהם שהפקנו, זה השיר שלו, שהוא כתב והלחין, קוראים לשיר הזה איילון. הוא מבצע פה? כן, הוא מבצע זה... לא, בהשמעה. זה סינגל מטורף לדעתי, מטורף. בוא נקשיב לזה. אוי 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 When I and I live by a law You know that you're on your own But when you pass Rishon LeZion You know you're on your way back home When I climb up to Jerusalem Ani mitmale bekdushat Hashem And when I pass Haifa From the pollution אני מקבל תחילה אבל נולדתי פה, גדלתי פה ואין שום שאלה אני אוהב את ארץ ישראל אין את כל כולה When I and I live I alone You know that you're on your own But when you pass Ashkelon שקטי גל של עצב וגם צער את כולי מציף אני נושם את זה וחי את זה ואין לי שום ברירה אני אוהב את ארץ ישראל אין את כל כולה Times when there were no borders and lines And a man could freely walk this earth wherever he set his mind From Zion to Mecca and from Mecca to Tayman From Kuwait to Babylon and even Tehran אני רוצה כרטיס ברכבת הבאה שעוברת את המסק בבירות ובחיפה כן
שר אני שואל נפשי קוראת לי תוד אבל יש לי אין כניסה היום אפילו נפנים לא מצליחים לגמור על הפוליטיקה קה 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 פוליטיקה קה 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 איזה יופי, איזה יופי. תודה רבה. הסגנון, זה רגעי, רגעטון? זה רגעי, רגעי. מקסים. ממש טוב. ומה הוויז'ן? זה בעצם הז'אנר שלך? לא, אני מנגן המון סגנונות, המון כלי נגינה. אני עכשיו עובד על אלבום אלקטרו-אקוסטי, מוזיקה שאין כדוגמתה. כן. מנגן על עוד, סאז, בנג'ו, גיטרות. אינסוף סגנונות, אבל רגעי זה... איפה אתה גר בארץ? גר בכפר סבא. אה, גם בכפר סבא. יפה, כפר סבא. כפר סבא. אוקיי, יפה. כפר סבא. עוד שאלה, משהו, נאחל לו בהצלחה. המון. תודה רבה. וכיף שבאת לפה, אנרגיות כאלה טובות, הכנסת לפה רוח. רוח כזו. תודה, אני רוצה להגיד תודה גם לרומן גרין, מהאולפנים של רובי, אחד והיחיד. הפיק את השיר ועשה את הקולות עם אשתו. בגלל זה באת עם וסט גרין, בגלל שאני רוצה להודות לרומן גרין.